הרבה ריקוד בארץ, ויש הרבה מיינסטרים בארץ, ויש הרבה פעילות מגוונת וחזקה מאוד, עם רבת קהל, אבל הריקוד הזה, יש לו מאפיינים שאנחנו רוצות להיכנס שם בתוך הסדקים האלה, מאפיינים שהם אנטי-תיאוריה ואנטי מחקר עצמי ואנטי שיח, והם לוקחים קצת באמנזיה, הם לא מתבוננים מה היה לפניהם ומאחוריהם ומצידיהם. ובמקום הזה אנחנו רוצות להציע פרויקט שנוקט עמדה לא מיינסטרימית, שלא עמדה של שוליים סהרורים. אנחנו מרגישות שאנחנו מצטרפות לפעילות מאוד רחבה של יוצרים ורקדנים שנוקטים עמדה ושואלים שאלות, והשאלה שעומדת על הפרק בעינינו, נוכל ככה להגדיר אותה בשלב הזה, זה מה התפקיד הנוכחי של מחול ביחס לתפקיד ההיסטורי שלו. והדיון יכול להתרכז במרחב של הבמה, האם במה בכלל, ואם במה אז איזה במה, ואיזה קונבנציות המקום, הלוקיישן, האתר מייצר, איזה קונבנציות הוא מייצר ביחס לקשר בין קהל ומופיעים. ואנחנו רוצות לשאול על הגוף, האם הגוף הוא גוף וירטואוזי, או גוף יומיומי, או גוף אחר. ובכלל, מה עם התמות היום שיש להם משמעות במחול? We can use different practices and different logics of entering into the question what is choreography and how we can use the choreographic tool to question space and the body, but to do it through a moment of understanding that we have tools coming from dance. There are tools, and how do we use them in expanding the understanding of choreography in a sense? Meaning, looking at multiple spaces and multiple contexts. How do we read the space? How do we analyze space? This is very much in the center of what choreography can be about. I think what it is about also. So using these tools and taking it out, meaning the way you analyze a stage space can also be the way you analyze any other space. Space in this sense also meaning context, meaning community, meaning various other spaces that exist, and the possibility, jumping from various practices in choreography, the possibility of insisting on a space, on revealing a space, on hiding a space, manipulating space, creating space, pushing space. So this is something we're interested in, letting Machol Chadash being a platform to explore how we can take the tool of choreography and expand actually how we use it, and understanding how we can move it out and use it in various contexts. כל מה שאוטונומי צריך להפסיק וצריך להתחיל לדבר על אוטונומיה. זאת אומרת, מה אוטונומי, כן, באומנות, זה קודם כל חלל התיאטרון, כן, במקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שהוא מבודד, יש פה חופש ביטוי, הוא נתון לכללים אחרים של התנהגות, יש פה סיטואציה של ייצוג המציאות, אם בכלל עוסקים במציאות, והוא מבודד מן העולם. הדבר הזה צריך להיפסק. זאת העמדה שלי ואני רוצה לשמוע אותה בצורה מאוד ברורה, ואולי אפשר להתחיל להתווכח מפה. אבל הדבר הזה צריך להשתנות, לא צריך לדבר על כל מה שקורה בארץ ובעולם בשביל לפחות לנסות את זה. אני חושב שאם מנסים לדבר על מחול חדש, מה זה חדש? מה זה הדבר הזה שהוא חדש? זה קודם כל הדבר שמפסיק לזהות את עצמו כעצמו. במובן הזה, אומנות צריכה להפסיק להיראות כמו אומנות, ומחול צריך להפסיק להיראות כמו מחול. יש אובייקטים חברתיים, יש תופעות, יש חוק, יש אופני התנהגות, יש סיטואציות שמתקיימות בלעדינו, ויש איזשהו מופע של סובייקטיביות שהוא עדיין הלחם והחמאה של האומנותי. אני בא כיוצר ומבטא את עצמי, הדבר הזה גם צריך להיפסק בעיניי, או לפחות להעמיד אותו במקומו הראוי, לעבור מהעיסוק הנרקיסיסטי בגוף להתעסק בבני אדם. כלומר, זאת הבעיה של מחול, אני חושב, שבו אני לש את עצמי ואת אני נגד הבמה, ואולי פרטנר אחד או שלושה שלידי. אני מחפש משהו הרבה יותר רחב, אני מחפש לבטל את החלק הזה של העולם. זאת אומרת, כל הסיטואציה הזאת היא מאוד מאוד בעייתית, אני חושב, ואנחנו יהיה מאוד מעניין לראות מה עוד אפשר לעשות. מבחינת מה קורה כשבני אדם נפגשים, מישהו אולי רוצה להראות משהו, להגיד משהו, לגלות משהו,
יש עוד המון סיטואציות שאפשר לדמיין, שבהם אנחנו לא יושבים בנפרד, אנחנו כולם ביחד, אנחנו כן נוגעים בבשר אחר שלידינו, באדם אחר, אבל השאלה היא כמובן מה זה להיות אדם, ולא איזה מין, מה הגוף שלי יכול לעשות. אז כששמעתי אתכם מדברים על התנועה הציבורית ועל הרדיקליזם של אומנות, אז הבנתי כמה, זה הסביר כמה אני קלאסי, למה אני רואה את עצמי כקלאסי. אני לא כל כך מבין את המדיום שאני מתעסק בו, מחול, כמדיום, אבל אני גם לא מרשה לעצמי לשאול שאלות על הלגיטימיות שלו. אני מקבל אותו כנתון שאני קיים בתוכו. מה שכן, אני שואל את השאלות על ההתנהלות שלנו כיוצרים, כפועלים, כרקדנים, בתוך שפה קיימת. השאלות שלי בכלל לא שואלות, גם כשאני מתעסק פה בתנועות ובציטוטים, השאלות הן לא על השפה עצמה, לא על הבחירה של הצורה, של התנועה בחלל, לא של החומר עצמו, אלא יותר על התחביר, על השימוש שלנו בשפה הזאת. זה השאלות שאני מתעסק איתן. ויש לי הרבה ספקות לגבי המדיום, לגבי מחול, אם זה דבר ראוי, אם זה דבר מעניין בכלל, אם זה דבר ששווה למות למענו, או להתעסק בו. אבל אני לא שואל את השאלות האלה. זה ספקות ואני מניח להם. הדימוי שיש לי בראש ובלב בקשר למפגש הזה של הבמה, של כל הסיטואציה המאוד artificial art, מלאכותית וכפייתית ומאוד לא טבעית, הוא דווקא לקיים איזשהו מבנה שהכי קרוב שאני יכולה לדמות אותו זה מבנה של פירמידה שנמצא לא פה ולא שם, אלא נמצא בדיוק באמצע, בחיבור הזה, בקו התפר, בין מי שמופיע לבין מי שמופיע כנותן את עצמו לקבל את המופע. ופה בדיוק בחוד הזה יושב הדבר השלישי הזה שמייצר את האחד ועוד אחד שווה 3, וזה המופע שקורה. אז בשבילי להגיע למפגש הזה, זה מקום מאוד היסטורי ובלתי ידוע ומלא הפתעות, לכאן ולכאן, ותמיד מרתק אותי, כל פעם מחדש. והרגשתי שמהמון בחינות אני יכול פשוט לסגור את עצמי בסטודיו, אם אני רוצה לספק את עצמי. אז או למצוא גוש בשר להתחכך נגדו, או פשוט למצוא את הרצפה של הסטודיו ולזוז. אני לא צריך שאנשים יבואו לראות את זה, והצורך להכניס טקסטים היה ממש בגלל צורך לתקשר, צורך לדבר על הקהל ולנסות לפתוח איזשהו שיח, כן לנסות להביע עמדות לגבי דברים שאני מרגיש מאוד, רגשות מאוד עזים בקשר בעיקר לאום וג'נדר, שתי הזירות הבעייתיות שמולם אני שוב ושוב מתמודד, לאומיות ישראלית. So I started to look at the setup of the space, the setup of a theater. And to me what was interesting was just the coexistence of two very different worlds, meaning like the audience and the stage. Especially I think when you do a solo, I think the communication with the audience, with the other world, really needs to be there. I mean, it is there. It is very loudly there. I think when you do a solo, you are very aware and listening a lot to the audience. And but not only a solo, I think any kind of dance work. So I was interested about the difference between the two. You know, like the feeling of how time passes very differently on one side to the other. The language is different, the expectations are different, the morals sometimes can be different. But though at the same time, the two worlds coexist and they need each other, they support each other. אז כאילו ירושלים זה הסייט, אבל אז השאלה מה זה ירושלים. ופה בעצם כבר מהשאלה הזאת התחלנו לגלות, כאילו יש ירושלים למעלה וירושלים של מטה, ואנשים שונים ירושלים הרבה דברים בשבילהם, ולא ברור שהמקום הפיזי הזה, הגיאוגרפי, זה בכלל ירושלים, ויש ירושלים בהרבה מקומות, אז בעצם אנחנו יוצאים מצא לשחרר את ירושלים,
אז חוץ מהשאלה הגדולה מה זה שחרור, שהוא שאלה מאוד גדולה, השאלה גם מה זה ירושלים בכלל, בעצם יקטע בנו בפנים, וכל פעם צריך לגלות אותו מחדש. עוד רובד, אני חושב חשוב שזה, כל הזמן אנחנו מדברים פה על מקום ועל סייט ספציפיק, אבל משהו מאוד מאוד חשוב בעבודות שלנו זה גם טיים ספציפיק. העבודות שלנו, וגיא כבר עשה את זה גם לפני הפגישה האומנותית שלנו, ואני המשכתי איתו, אנחנו מאוד מתייחסים גם ללוח שנה היהודי, לימים, זה גם, כאילו, לעונות, כאילו, מה קורה, איך בעצם הקהילות שאנחנו עובדים בהן מתייחסים לזמן. ואני יכול להתייחס לזה כאמן פלסטי, שהמסע שלו באמת לחבר את האומנות אל המציאות, נוגע בדרך כלל בכותרות אחרות של כאלה מרחבים, זאת אומרת גלריות, מוזיאונים וכו'. אבל אני חושב שאחד מהאתגרים שיש ליוצרים היום באופן גורף זה לחזור ולהתערב בציבור בצורה שהיא פחות מובהקת, מופרדת, מתוגמלת לכאן ולכאן, זאת אומרת, יושבת בתוך איזשהו מערך שלם, גם קונספטואלי וגם פיזי מאוד. זאת אומרת, לי הקריאה הראשונה של מבחינתי לפני הרבה זמן, של לצאת אל הקיר החיצוני של החדר שאני גר בו ולעבוד עליו, הייתה קשורה באמת לאיזשהו חוסר הבנה ללמה המשחק חייב להיות משוחק בדרך הזאת בלבד. למה אני חייב, זאת אומרת, לצייר בסטודיו שלי, זו הדוגמה, ולהציג את העבודות שלי בחדרים לבנים. זאת אומרת, למה זה הקונבנציה, למה זה, או אם אנחנו קופצים לאיפה שאנחנו נמצאים כרגע, למה בעצם חייבים את המדרג הזה, כמה קריטי פה הסטאפ, כמה הוא משמעותי לתכנים, לדעתי ממש לא, זאת אומרת, אני חושב שהוא משרת איזושהי תפיסת עולם שאני לפחות קשה לי לעודד אותה, נגיד זה ככה, או קשה לי להסכים לזה שהיא תהיה היחידה או השלטת.